קבלת החלטות היא חלק בלתי נפרד מחיינו. מהחלטות קטנות, כמו איזה בגד ללבוש או איזה אוטו לקנות, להחלטות משנות חיים הקשורות למקום מגורים או בני זוג, או אם לעזוב עבודה בטוחה לטובת עצמאות. הקונפליקט בין מה שאנחנו רוצים לעשות לבין מה שאנחנו צריכים לעשות, והפחד מהלא נודע, יכולים לשתק אותנו אפילו שנים. הרגשת הפספוס או הוויתור על מה שלא בחרנו, החשש שנעשה טעות או ניכשל בבחירה שלנו, המחשבות על התמודדות עם הכישלון עצמו ועם הסביבה, שאולי יחשבו שאנחנו לא זרים, מבלבלות אותנו, וככל שההחלטה היא יותר משמעותית לחיינו, כך אנחנו נוטים לדחות אותה, למרות שברוב המקרים בסוף נצטרך להחליט. כשדוחים החלטות מרגישים מועקה, ההשלכות של דחייה לפעמים הן יותר קשות מהחלטה שתסתבר כטעות. אתם פשוט מעכבים את עצמכם, ולכן עדיף להחליט מהר ולהמשיך הלאה. לאלו מביניכם שרוצים להתקדם, הנה חמישה טיפים חשובים לקבלת החלטות מהירה יותר. דבר ראשון, שנו גישה. טעות היא לא כישלון. טעות היא דרך להבין מה לא עובד עבורכם. הפנימו, בחוג לניסיון חיים באוניברסיטת החיים, טעות היא שכר לימוד. אז לימדו מהטעויות. דבר שני, הכניסו לפרופורציה. אתם מכירים מישהו שאף פעם לא טועה? תזכרו שרוב ההחלטות הן הפיכות. דבר שלישי, אל תתנו מקרה במקרה. אם טעיתם, עדיין לא אומר שהבחירה השנייה הייתה טובה יותר. טיפ רביעי, אתם לא מוותרים על דברים, אלא משחררים. במילה ויתור יש חולשה, בעוד שבמילה שחרור יש בחירה וחוזק. והטיפ החמישי, שימו את האגו בצד. אנשים אחרים, גם אם כוונותיהם טובות, לא ישלמו מחירים במקומכם. לכן הפסיקו לחשוב מה ידברו ומה יגידו. מי שחשוב כאן זה אתם. אז אם יש לכם כרגע החלטה על הפרק, החליטו היום ועשו לפחות פעולה אחת לעבר הבחירה שלכם. רוצים לשנות משהו אבל מתלבטים מה נכון עבורכם? רשמו באתר שלי וקבלו ממני טיפים להצלחה שלכם. אין לכם מה להפסיד, תוכלו רק להרוויח. תזכרו שלא להחליט זה להחליט שלא. החליטו להצליח, הרשמו עכשיו.